ערב טוב לכם, שבוע טוב, צהריים טובים, בוקר טוב, תלוי איפה אתם שומעים אותנו, ומהיום, פודקאסט מספר 63. חידוש, אתם גם רואים אותנו, יכולים... עד פעם, באופן חד פעמי. כן, אבל יכולים ליהנות באופן חד פעמי באמת מהיופי של הנוכחים, ולא רק מקולם הערב. ואיתנו, היישר מדירתו שבגבעתיים הרחוקה, שי פל, האיש והגדה. מה קורה? והיישר מדירתו שברמת פדרי, אדון אה, דום רוזנבאסר. אהלן. הסלאם עליכום, מה שלומך? אחלה, אחלה 11 פוינטס קליר, אני אוהב את זה. אין טענות, תוריד מה אתה רואה. משחק חסר, אבל, אבל מה, ש... מה שלא רואים פה זה שאנחנו... במקום טוב מאוד בתאבנה. לגמרי ככה. אז לא רואים את זה, אבל אנחנו יודעים את זה, ואנחנו בעצם הולכים לדבר על שני דברים עיקריים בפודקאסט החשוב הזה. אחד, קצת אחורה וקצת באמת יציאה לאירופה, להתחלת התחרויות מחדש באירופה, אחרי פגרת המונדיאל, ופגרת כריסמס בתחושה טובה. וכמה שצ'אבי רצה את זה וכמה שזה היה לו חשוב. והדבר השני, סליחה, באמת לקראת מנצ'סטר יונייטד, שזה כבר עושה רושם, הולך להיות סיפור אחר לגמרי. שייטה הולך להיות שם ביום חמישי ביציע, תיקח מעיל, זה מאוד חשוב. בכלל, נזכיר, יש לנו כמה, שלושה חודשים, בערך ארבעה חודשים להיפרד מקו בנו לשנה ומשהו הקרובות. אז שי, אתה הולך לעשות את זה אחרי כמה, לא יודע כמה עשרות פעמים, הולך להיות אחת הפעמים האחרונות שלך לתקופה הקרובה. הרבה. סוף סוף נראה את קמפנו בלי השן הימנית הזאת, מוזר. כן, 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 ובקרוב נראה אותו בכלל ערום ופשט, ערום בעירייה, אבל בתקווה שזה יביא לימים טובים יותר. אגב, החברה הטורקית שאנחנו מדברים עליה... לימאק. כן, אני מקווה שהיא לא הייתה זאת שבנתה את הבניינים באזור הרעת. לא, שוב, היא לא. כמו שאמרתי, אדורקין דווקא מוניטין של חברות שבונות מהר, והם בונים ריזורטים גדולים, איצטדיונים מעולים וגדולים גם אצלם. ובכל מקרה, אנחנו נאחל מפה רק טוב באמת שתי המדינות שנפגעו קשה ברעש, זאת אומרת, לאזרחים, וזה כואב הלב, לא משנה באיזה מדינות זה קורה. אגב, אתמול הוחלף הדגל של אוקראינה בשידור של הליגה לדגלים של סוריה וטורקיה, וזה יפה לראות שהכדורגל מתגייס למען מי ש... היה להם עוד מקום לאוקראינה, אבל, תראה, זה היה כזה מרחב נדל"ן כזה גדול שם לרעומתם. כן, זה כבר היה נראה באמת מוגזם. אני מאמין שהציוויליזציה תדע לסדר גם דגלים אחרים שם, בכל עונה זו או אחרת. לגמרי ככה. בואו נדבר קצת על המשחק של אתמול, אז בעצם צ'אבי עולה בהרכב החזק ביותר שלו, למעט בוסקייץ, וכמו שהערכנו בפודקאסט האחרון, כשיא או כשיא, מחליף אותו. קיבל מלא מחמאות בשידור, קיבל גם לא מעט מחמאות, ראיתי בפורומים השונים של אוהדי הקבוצה. אני שוב קצת רוצה לסייג, ובעצם נפתוח את זה מולכם. היה טוב בצד ההגנתי. היה טיפה יותר מעורב התקפית, אבל בוא נגיד, שוב, רואים פה 29 מסירות, לא מדובר פה באיזה גאון התקפי מרשים, והוא רחוק מלסגור את המקום שאנחנו מצפים מקשר ברצלונה בנקודות האלה, לפחות סוף סוף עשה מה שציפו ממנו, נתן גוף בהגנה ובמשחק ההגנה של הקבוצה, תום ושי. קח את זה, תום. Eh, קודם כל, לנקודות הקטנה, אני האזנתי לפודקאסט של סם מרסדן וטוני חואן מרפי, סיים פרפוזטיבו, ויאוז, מסתבר שאתה צודק עם מה שאתה אמרת, הם גם הוגרים את זה כשיא eh, ולא כסייה. Eh, יש איזו הטעמה שם בסוף, כאילו כשיא כזה, אבל סחטן eh, על, על האינפוט הזה. אגב, קיבלתי... קיבלתי את זה מאוהדת של ברצלונה, אני לא זוכר את שמה, ואני אחפש אותו בהמשך, ששלחה לי את זה דרך הפייסבוק, במסנג'ר של הפייסבוק. אגב, היא צודקת, אם נחשוב על שמות שנקראים יה, אסיה, זה צריך להיות I-E-U-R או משהו כזה בצרפתית, ולא סיום כזה, סיום כזה כנראה מרמז על כ-C. אבל... אז יש שם התאמה כזאת על היוד, אולי אפילו יוד כפולה שם, אבל... בכל אופן, מה שיותר מעניין, בוא נדבר על איכון לא שם. בדיוק, בדיוק, היכולות. במשחק הזה, הוא לא הרס יותר מדי, בסדר? יש הרבה פעמים שקסי עולה עליו במגרש, אז אנחנו שואלים את עצמנו, רגע, איך הוא קשור? מה הוא עושה? מה, מה... עוד לפני התרומה שלו, זאת אומרת, יש איזה, לפחות אצלי, יש חשש מסוים, כשהכדור מגיע אליו, שהוא יאבד אותו, או פשוט יחבל בהתקפה. אנחנו לא ראינו את זה ממנו במשחק הזה, אני חושב שזה תוצר גם של הביטחון שהוא צבר גם מהמשחק האחרון שהוא בישל את השער ששבר את, ה... את סביליה, ואני לא, אני, אני, הרמת ציפיות שלי ממנו לפחות היא לא שהוא יהיה פדרי או גבי, הוא לא גיים צ'יינג'ר מהסוג הזה, מה שהוא עשה במשחק מול סביליה, אחלה, מעולה, אבל... צריך גם לדעתי לעשות איזשהו תיאור ציפיות, לראות שהוא משתלב במנגנון של הקבוצה, במנגנון ההתקפי ההגנתי, שהוא משתלב מבלי להיראות אה, תלוש, הוא לא קשור. וזה המשורה שלי מהמשחק הזה, זאת אומרת, אני, לגביו, לפ... אני לא חושב שהוא נראה כנטע זר לחלוטין. ברור, פחות תרם מפרנקי, שתכף שי יקפיץ את, את הסטטיסטיקות, אנחנו נראה שהוא... היה די מצטער המשחק, כבר העלינו בעמוד על זה ש-17 חטיפות כדור הכי הרבה העונה, וזה פצצה וזה יופי, אני לא מצפה לזה מקסי, והוא לא הרס, וזה בסדר. אז אתם יודעים מה? לקחתי. אני יותר קיצוני ממך, אבל לצד השני, אני חושב שזה המשחק הכי טוב של קסייה בברצלונה, בגלל שהוא לא נכנס לעמדה של בוסקטס, פרנקי לקח את העמדה הזאת של בוסקטס, והתנועה של כסייה על המגרש עכשיו הייתה מכוונת, הוא לא נראה אבוד. במחצית הראשונה, אם ראיתם, כשבלדה עלה למעלה, כסייה הלך הצידה. זה צריך גם מגן שמאלי, חלק מזל. נכון, וכיסה אחריו, במחצית השנייה הוא גם עבר קדימה. ואחד הדברים שאני הכי אהבתי ממנו זה ספיגת לחץ, כאילו הוא לקח כדור, שמר עליו, במיוחד כשוויאריאל העלתה את הלחץ הגבוה שלה, וסחט פאולים. וזה משהו שנגיד לא היה לנו מאז הימים האביזים של רקיטיץ', כי הוא משחקן שפשוט לוקח את הכדור, מתגונן עליו, סוחט פאול, מבזבז זמן, מוריד קצת את הלחץ. אני מאוד מאוד אוהב את זה. אבל yeah, שי, אני רוצה, אני רוצה להקשות עליך, ממש לא, לא הרבה להקשות, אבל כמה מילים. Uh, זה היה כשיא הכי טוב שראינו בברצלונה. Uh, דיברנו קצת על אפקט הביטחון, זה שהוא מסתכל לספסל ורואה שאין מה לעשות, הוא כנראה הולך לפתוח, uh, לפחות בשניים, שלושה, ארבעה מסתכלים הקרובים, אם יהיה טוב ואם לא יהיה טוב, ואין ספק שזה מגיע אותו, אבל אתה מסתכל על ה-DNA שלו. בניגוד לפנקי די יום, בניגוד לפדרי, בניגוד לגבי, אני מסתכל על דנ"א של שחקן שקשה לו מאוד להשתלב במשחק התקפה, קשה לו מאוד לתמוך בהנעת הכדור הנכונה, ואיך אתה אוהב להגיד, בין הקווים, הוא בוודאי לא האיש שיעשה את זה. לא, לא, לא לחץ את זה גם פעם קודמת. אז למעשה, עכשיו, ברגע שהוא הופך להיות, אתם יודעים, הרעיון שלו, אני חושב, היה להכניס אותו דקה 70-80, קצת כמו מה שוולברד היה עושה עם וידל, נניח. להכניס אותו, שירביץ, שייתן, שייתן התלהבות, שיוסיף מהירות, שלא, לא, לא מהירות בדיוק, יוסיף אתלטיות, יוסיף נפח, יוסיף עוצמה במרכז הקישור. דווקא לדעתי יותר עבודה אפורה שהוא עושה. אבל השאלה ש... מה קורה שהוא, שהוא מגן, ו ואני אחבר אותך, ש... סליחה, שהוא uh, פותח, ואני אחבר, לא שאתה מכניס אותו ב-2 או 3-0, ואני אחבר אתכם לשאלה, ותכף אנחנו ניגע בזה, היות שהקבוצה כמעט הייתה נטולת uh, משחק אגף שמאל. למעט בעליות אה, הבינוניות של בלדה במשחק הזה. אה, ו... נשאלת השאלה, האם לא עדיף בעמדה של כסי לראות את גבי משחק, שהוא קשר שבנוי בדיוק על הדרישות של התפקיד הזה, ובצד שמאל אה, לשים שחקן כמו פאטי או טורס או כל שחקן שיש לנו, אה, ואז בעצם להציג קבוצה שהיא קצת יותר התקפית, כי ברצלונה של החודש האחרון, בוא נגיד חודש האמת, לא מספיק התקפית. לאיזה דיבור של תומאס רונסרו. 1 מה? 1-0, 1-0. זאת פרסה של צ'אפי, 1-0, 1-0. אתם אהבתם את משחק ההתקפה של ברצלונה לאורך המשחק. יש לנו שם עצבים ודאיים. אוקיי. לא קווי סבבה. זה משחק אבל שלושה אחד בניהם 3-0 ועוד 1-4 או משהו בסגנון. ללבנובסקי היו שני החמצות גדולות מאוד שם. נכון. ועם זאת... גם רפיניה ליטף את הקורה שלו. גם רפיניה וגם היה מצב של לבדוסקין ליישר קו למטה, והוא לא עשה את זה, גם... ניסה להרים שם. זה יש גולים, אחי. זה לא שאנחנו גונבים 1-0 ומתבקרים, כן? אני לא מדבר על זה. אני מדבר על משחק התקפה שהוא בבירור לא מאוזן. בזמן שמאמן, בוודאי מאמן כמו צ'אבי, שואף לאיזון באגף שמאל וימין. ו... אני לא אגב... בטוח לגבי זה, יעוז, אני לא בטוח, אני חושב שמה שאנחנו רואים ממנו עכשיו, זה, זה... זה מערך דווקא לא מאוזן, בכוונה תחילה, שהוא רואה ממנו תוצאות, והוא ממשיך עם זה, he's sticking to it. אני חושב שזו בעצם הבשורה שלו עם, עם הקאדר שיש לו כרגע. שעוד פעם, אנחנו דיברנו על זה גם בפודקאסט הקודם, שגבי מתפקד על אגף שמאל. בלדר הוא, הוא סוג של קיצוני, חצי חצי, חצי קיצון, חצי מגן, אם תרצה, וזה uh, משחרר את גבי לאו דווקא ל, לעמדה הזאת של הקיצוני, אלא הוא על הנייר שם, אבל הוא לא באמת שם, וזה משחרר אותו ואת פדר להיות שתי עשיריות, אם תרצה. ובאמת לעשות הרבה מאוד בלאגן ונזק לה, להגנה של היריב מהמרכז הצידה ופנימה, והם רוקדים, שניהם. אגב, במשחק מול סביליה, גבי היה טוב יותר, במשחק מול וי אריאל, פדרי היה טוב יותר, אבל בסך הכל, בגלל שיש להם סט שונה של יכולות, הם משלימים אחד את השני יפה, וכשיש שני קשרים יותר דיפנסיביים, אז, אז זה מאפשר להם להתרכז יותר בהתקפה, ואז אתה רואה... איך התכונות השונות שלהם משלימות את ההתקפה של ברסה, לא רע, גם... זה נכתב גם בעמוד, פדרי, אה, פדרי הוא השם מאחורי האחד אפסים האלה. אה, וזה אחלה. ואתה רואה את לבנדובסקי מחבק את שניהם, תכף ניגע גם בלבנדובסקי ואיך הוא שיחק, אבל אתה רואה אותו מחבק את שניהם, כי הוא מבין שיש שני יהלומים. ואתה רואה את מאמן נבחרת ספרד אומר שזו פריבילגיה גדולה מאוד שיש את פדרי וגבי, וואי, אני חייב לדפוק על האצפו. שניה ש... שיש את פדרי וגבי, שני, שניהם בקבוצה אחת, זו פריבילגיה גדולה, וזו באמת פריבילגיה אדירה. הם, הסט תכונות שלהם משלים, והם תצעק כשהם משוחררים, לבוא לידי ביטוי בהתקפה. וזה מה שצ'אבי מנסה פה. הוא, הוא, הוא נכון שברסה הוא רוצה קיצוניים, שיודעים לעבור שחקנים, שזה כביכול הדרך היותר ברסאית לשחק, אבל אם העובדה שדן בלה לא משחק, אה, ואנזו פאטי ופרן טורס, גם אם הם משחקים, הם לא באמת משחקים, אז, אז צ'אבי עושה את המיטב עם המצב בסגל שלו כרגע, והמיטב מכתיב את ההרכב הלא מאוזן הזה, את המערך הלא מאוזן הזה. אתה בעצם אומר שאתה מעדיף את ה-442 הזה על פני קיצוני שהוא נמצא בתקופה לא טובה, אז אנסו פאתי להוסיף רכב מודקה. רפרנטורס נראה כמו פרנטורס. זה תלוי משחק, זה תלוי יריבה. אנחנו תכף ניגע ביריבה הבאה שלנו, ונטיסטר יונייטד. רק רגע לפני ש... הגנה ישר, אבל הכל זה תלוי משחק. תום לפני, תום ושאן, לפני שנגיע ליריבה הבאה, אני רוצה כן להשאיר אותנו עדיין ביריבה הזאת ונתחבר לזה. אני שוב אומר, אתמול מאוד מאוד בלט, עם כל הכבוד לדברות, שאגף שמאל של ברסה לא היה קיים. Uh, לדעתי, אני רואה את זה אחת מכם, אני חושב שזה אילוץ של צ'אבי, אין לי ספק שאם דמבלה היה בריא, אז הוא היה עולה עם רפיניה ודמבלה בשני הצדדים, ועם גבי איפה שבעצם משחק כשיא, uh, וכן חוזר וחותר לאיזון יתר, איזון יותר איזון של הקבוצה. Uh, נכון להיום דיברנו על המערך האלכסוני הזה, שהמערך של ברצלונה בעצם הולך... Uh, נוטה ימינה, אם תרצו, כלומר, הוא נוטה קדימה ככל שאנחנו הולכים ימינה ואחורה ככל שהולכים שמאלה, עם בעצם שני קשרים באגף שמאל, ויש איזה גבי וכסי, ובלדה שמתפקד כחצי מגן וכחצי קיצוני. אני חושב שנגד קבוצות עם קישור מעובה וקישור איכותי וטכני, צ'אבי עדיין יעדיף את ה-442 הזה. הבעיה היא שזה לא באמת 4-4-2, זה 4... המדינה, זה 4-4-1-1 כמעט, כלומר, זה לא באמת 4-4-2, זה לא 4-4-2 שאנחנו מכירים. אז כמו שלך קשה להכיל את זה, אגב, גם למאמן של היריבה, זה יוצר בעיות מסוימות, כי תראה, מבחינת יותר שחקנים, יש בצד שמאל, כי כביכול בלדל נכנס וגם גבי נכנס, אבל כובד ההתקפות הם דווקא בצד ימין, שרפיניה הוא מתפקד שם כקיצוני קלאסי, אז, אז, אז יש איזשהו דיסוננס בזה. והדיסוננס הזה משבש את הגנת היריבות, ובדיסוננס הזה, גבי ופדרי יוצרים כאוס בהגנה שלהם, וזה מצוין, וזה בינתיים עובד. אגב, אני לא, לא חושב הפוך ממך, רק אני חושב, אני ציינתי את זה. זה אילוץ של צ'אבי, אבל צריך גם לדעת להגיד, עוד לפני הפציעה של דמבלה, צ'אבי כבר שיחק על ההרכב הזה. אה, ולדעתי, אה. זה, ולדעתי זה, ולדעתי, זה אפילו יותר מעניין טקטי, זה גם מעניין טקטי כמובן, אבל מעבר לזה, וגם אמרתי את זה, אלה פשוט השחקנים שנמצאים בכושר הכי טוב בקבוצה. אגב, דיברנו על הדגלים באמת בתחילת המשחק, ואולי מצחיק להגיד, זה, זה באמת ברמת... אני, אני שמתי לב לדגלים האלה, בעיקר במחצית השנייה, במחצית הראשונה, ברצלונה בכלל לא תקפה בצד שמאל של המסך, בצד העליון. Uh, וזה כן מאוד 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 בולט, uh, בטוח שנראה את מפת החום נראה שברצלונה עובדת הרבה יותר מימין. Uh, וזה, uh, וזה עוד שהמגן החזק יותר וההתקפי יותר, uh, uh, הוא כמובן בלדה ודווקא לא קונדה. Uh, איך אתם מרוצים מהמשחק של uh, קונדה? תכף ניגע בארוך שהיה, אני רואה פה 7.9, אבל בעיניי היה שווה 9.7, היה משחק מושלם שלו. Uh, אחת המרוצים מקונדה. משאב המשקף. היה בסדר, הוא היה בסדר, הוא לא נתן יותר מדי מהאגף שלו. דו-כיווני. הוא לא נתן יותר מדי בהתקפה, והוא גם לא נתן יותר מדי להתקפות שהיו מולו. הראוף הוא היה מדהים, זה כן. אז הנה שי מעלה פה את הנתונים, אנחנו רואים דיוק בינוני במסירה אגב, יחסית לעצמו. ו... שאני שואל? מה שהיה נחמד בקונדה, ספציפית במשחק הזה, זה הלינק-אפ שלו עם הקשר הימני. היה לו הרבה פעמים שפשוט הוא, הוא נתן את המסירות החותכות האלה על הלחץ שבא עליו. הוא, והוא מוסר את זה בצורה כל כך שלווה. בשביל <אז> <אז> זה עונג גדול, באמת עונג גדול. יש שם uh, מצבים שהיריבה לוחצת אותנו ופשוט קונדה מדלג על שני שחקנים. Uh, ופותח את זה, היו היה שלושה דאבל פאסים טובים, אם אתם זוכרים, המחצית הראשונה. כשפדריק קצת פספס, לא, נתן מסירה קצת בלי רגש, אבל uh, בשלוש נגיעות בעצם ביטלת את הלחץ הגבוה שלהם ושלחת את דרפיניה לאחד על אחד. ואגב, צ'אבי כמעט הרג אותו על המסירה הזאת, שהוא נתן אותה אה, הצידה מדי ולא עמוק. אה, השאלה, השאלה, אגב, כשאנחנו נסתכל על המסירות של, של קונדה, בלי שבדקנו, אני מניח ש-11 בין המסירות הלא מדויקות שלו, 11 המסירות לא מדויקות, רובן כנראה ב... שליש האחרון של המגרש ולא בשליש הראשון של המגרש. כלומר, אנחנו כן רואים שחקן הגנה כנף, הגנתית, שמרגיש הרבה יותר נוח בהגנה מאשר בהתקפה. הוא שוב, גם ב... בעצמו, הוא, הוא מעדיף לשחק כבלם, אבל הוא זורם עם הצרכים של הקבוצה כרגע. אגב, טוב, תכף ניגע באמת מה יקרה נגד מלשסטר אונייטד, ואם ראשפורד יפתח, ואם הראו יכול לשחק בצד ימין. קונדה באמת, אני חושב שמירב האיכויות שלו יבואו לידי ביטוי כבלם ולא כמגן ימני. מצד שני, אז אתה באמת מאבד את ארארוחו וקריסטיאנסן, אני לא יודע איך יוצא שקריסטיאנסן פה עם ציון סטטיסטי 7, הוא אוהב משחק מצוין בעיניי. גם שקט, רגוע, עושה מה שצריך, חוזר מהר להתקפה, להגנה. אני חושב שהמשחק הגנתי, ג'אבי באמת הצליח לבנות מכונה הגנתית. הנה העינון, הנה העינון שאתה מדבר עליו תמיד בפודקאסט. עכשיו רואים, עכשיו רואים את שי מעניין. אז גדול תמיד שאני מדבר ואתם שומעים שתיקות, זה לא שתיקות מביכות, זה פשוט שי ותום מעניינים באמת כמו איזה בוס יפני, בלי סוף וזה, ובהתרגשות על הדברים שנאמרים. איזו הגנה מרגשת. כן, אבל באמת הגנה, איך שי אמר, נדמה לי בפודקאסט הקודם, הוא אמר, יאללה, אני מרגיש שיש מי שינקה את הכדורים. Uh, ו וזה ממש ככה, זאת אומרת, הם חוזרים מהרבייה הזאת, רבייה של חיות, רבייה אתלטית, רבייה חזקה, רבייה שיודעת הגנה, שאוהבת לשחק הגנה, uh, אראוחו מספיק הגנה, אני יודע שזה אולי כפירה להגיד, אבל ברמה איטלקית, כי הוא, הוא לא מוכן לחטוף גול, הוא באמת לא מוכן. Uh, ב-DNA שלו הוא חוטף גול, הוא, הוא נעלב, ורואים את זה באמת, שהוא פשוט לא מוכן, או, כמו שאתמול הוא גם הציל קרן. אחרי שהוא הציל את ה... הציל כדור מדהים, עוד רץ להציל קרן. פשוט מעליב אותו לספוג, לדעתי. זה פויול, זה פויול, אחי. כן, נכון. שפויול הוא סוג של בלם ספרדי-איטלקי באופי, הוא לא יכול להיות גם בלם איטלקי באותה מידה. עכשיו, תשמע, אני חייב להגיד, אני הסתלבטתי קצת כשאמרתי, איזה הגנה מרגשת, כי אנחנו בדרך כלל, כי אוהדי כדורגל פחות מתרגשים מההגנה, יותר מההתקפה. אבל אראוחו, כן, היו שם, ולא רק אראוחו, אנחנו היינו... איך כמה התרגשנו מהירידה להגנה במשחק שהיה לנו בחוץ. אה, נגד מי זה היה? אה, משחק קשה, לא קל, בחוץ. בטי. אין אין נגד נגד, נגד, נגד בטיס, ריצה, ריצה מטורפת חזרה להגנה. זה ריגש אותנו. אתמול, אראוכו עם ההצלות, הוא בעצמו התרגש מזה, והשחקנים באו ובאו אליו מרחוק כביכול, כדי להגיד לו כל הכבוד, פרינקי דה-יונג, אתה רואה שהוא מתקרב אליו, נותן לו כיף אחרי ההצלה האדירה הזאת שלו. ו, וכן, כאילו, אומנם צחקתי על זה, אבל יש בזה מין האמת. יש בהגנה של ברסה עונה משהו מרגש. אנחנו, זה לא באתוס שלנו, אבל מדהים מה שהצלחנו לעשות. שאפו ל... יותר על המן שהצליח להביא את קריסטלסן בכלום כסף. ליטרל כלום. אפס כלום. לא עלה לנו כסף העברה שלו. וז'ון קונדה שעלה הרבה כסף, אבל הוא טוב כי הוא סוג של קולבו, הגנתי כזה, גם בתור מגן, כרגע המגן הפותח שלנו, וגם בתור בלם, שיכול להיות שאנחנו נראה יותר מזה ממנו בהמשך. לי מנישהו, אבידל קלאסי, רק נאחל לו שיהיה יותר בריא מאבידל, וערך ימים אצלנו בקבוצה, אבל הוא לגמרי לגמרי אבידל, מגן, בלם, יודע לשחק בשני המקומות, בעד להגנות בהגנה. אגב, מגן שמאלי גם כיף לראות, אתה יודע, שעם עם, עם כל הכבוד לעבודה של מטאו גם uh, המסיע, אנחנו אנכנדרו בל, the, uh, is holding his own, מה שנקרא, בסדר, הוא מתמודד טוב מאוד, הוא עדיין לא מגן שמאלי וולד קלאס, אבל um, הוא הולך ו, ונבנה כמגן שמאלי טוב מאוד עבור המועדון שלנו בשנים הקרובות. ויש פה חוליה עגלתית צעירה, טובה, בשנים הבאות ועוד פעם, אני שוב פעם הולך לדפוק על העץ, כנראה שזה יהיה רוטיב חוזר בצ'אפט הזה שלנו, כי מתישהו אנחנו נספוג, למרות שזה לא נראה ככה, מתישהו זה יקרה. אה, ואגב, צריך להגיד את זה גם, טרשטגן גם בעונת שיא. לא רק מבחינת מספרים, אלא אנחנו דיברנו על זה בשנים לפני זה, אנחנו אמרנו, כן, אין לו ביטחון בגלל ההגנה המכופנת שיש. מקדימה לפניו, שזה אמור להיות לא ביטחון, אבל אז אמר לו, אבל הוא ספק כל ביתה הראשונה שהיא נכנסת ללבב. הוא, הוא לא עבד. נסגרת. אתמול הוא לא עבד בכלל, כי הוא באמת, נראה לי... לא, הוא עבד, אגב. לפני שזה הגיע אליו. הוא עבד בסוף המשחק, באיזה 2-3 הצלות לא גדולות, אבל הצלות שאתה בדיוק אומר, זה מה שהשייר של ברסה צריך לעשות, כי בסוף, בדקה ה-90 שעושים לך את הקוואץ' הזה, ואתה כמעט יכול לספוג, וטרשטגן <תרשטגן> שלפני שנה ושנתיים היה אוכל את השערים האלה כל הזמן או בהתחלה או בסוף, פתאום הוא שם, יש נגיחה שהיא לא מסובכת, אבל צריך לקחת אותה, אז הוא, הוא לוקח אותה. הוא, הוא עוצר הרבה עם השיער, אין דברים כאלה. יש לו שיער, יש <laughs> לו שיער. <laughs> כבר ראינו שחקן במונדיאל שהוא הבכיר עם השיער, אתה רואה עכשיו שוער שיוצא עם השיער. <laughs> <laughs> הוא לא הבכיר בסוף אגב, הוא רצה <laughs> שיתנו לו גול עם השיער, זה לא קרה. לא נזכיר פה את שמו, נעזוב את זה בצד. פדרי באמת במשחק מבריק, עושה הכל, נמצא בכל מקום. אתמול, אגב, שער של חלוץ, כלומר, מקבל את הכדור מהדאבל פאסים, כאילו איזה, אני יודע, מסי או דוד ויה, בשיאו או כזה באמצע, מקבל, שולף, אתה שואל ימינה, בועט שמאלה, חלוץ. כל נגיעה... כל הגול הזה היה ללקק את העץ דרך אגב. כולו. מההתחלה ועד הסוף שלו, גול פצץ. אבל כל נגיעה של פדרי... בין אם זה שהוא התחיל להוריד את זה ללבדוסקי ואחר כך קיבל את זה בשתי נגיעות בשביל להכניע את פפר ריינר. זה היה של חלוץ, כן, כמו שאמרת היום, של דוד ויה, לאו מסי. נועד של חלוץ. זוארץ. זוארץ. הגול עצמו, כמו שאתה אמר, הוא התחיל מלחץ גבוה של קונדה. היה קונדה באמצע המגרש של ויה ריאל. ואז המסירה לרפיניה שבנגיעה אחת, פשוט... רפיניה התחיל את זה, כן? הנגיעה הראשונה שרפיניה פתחה את הכל, ואז פדריק ולמרדובסקי עשו את מה שיש להם. אני תפסתי את הראש אתמול, כאילו, זה גול שלי לתפוס את הראש. אבל הייתי בטוח שיש נבדל ב-100%, נהייתי אמור. אני גם הייתי לזה, חיכיתי להחלטה הסופית. לא, בשידור החוזר, כאילו, בלוח חוזר, ראיתי שזה לא קרוב, אבל זה היה... פדריק עשה את הקפיצה הזאת. מלהיות מאחורי קו הנבדל, חצי מטר לפני השחקן שלו, בחלקיק שנייה, ועושה עושה את זה כל כך טוב, ש והעיתוי מסירה של לבדובסקי היה כל כך חכם, שאני הייתי משוכנע שיש נבדל עמוק, נבדל של חצי מטר, mm -hmm. וזה לא קרוב, וזה שכון, נכון, היה קרוב, זה העסק הוא הנכון, היה אפילו לא הקו אחד, לא קרוב. אני רוצה לשקוע אנקדוטות, אה, אותה... כן, go ahead, שי. פרסט-טאץ' זה פרסט-טאץ' של פלייסטיישן, כי זה באמת להכין את הכדור, בשביל לתת את הנגיעה הקטנה הזאת הזאתי אה, לפפריינה. אה, וזה זה החומרים, זה החומר ש שמרכיב שחקן גדול באמת, ו ופדרי יש לו את כל, ה את כל האיכויות הקטנות האלה שמפרידות בינו לבין קשרים אחרים. אז אה? אני, אני רוצה להגיד עוד שתי נקודות קטנות, אחת לגבי הכל, שנייה לגבי פדרי, מה שדיברנו עכשיו. קודם כל לגבי השער, שי, נגעת כמעט בכל המרכיבים, שכחת בן אדם אחד שגע. גם היה מעורב, וזה גם חשוב לי לציין את זה. את הלחץ של אה, אה, קונדה אה, גיבה גבי. זאת אומרת, גבי העביר את הכדור, קונדה דאג לעיבוד כדור אה, אה, של ויה ריאל, וגבי דאג ל, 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 לייצר מזה משהו לרפיניה, שהמשיך ו, ונתן את זה בנגיעה ללבנדובסקי. זאת אומרת, זה עוד אלמנט שיש בקאפ ללחץ הזה. אנחנו דיברנו על לחץ מסונכרן, אז אנחנו גם רואים לחץ מקובה. וזה כל כך, כל כך חשוב, כי, כי זה לא רק לקחת את הכדור בחזרה, שזה משהו שקיקסטיין למשל, מאוד אוהב, המאמן של דירה, שהכדור אצלנו, אבל מה קורה כשהכדור אצלנו? אז, אז יש את התכליתיות הזאת ואת המיידיות הזאת, לנצל, זאת אומרת, זמן שהיריבים במכנסה אין למטה כביכול, רק כשהוא איבד את הכדור. אנחנו יודעים שזה זמנים חשובים, זה הזמנים שההגנה עוד לא התארגנה בחזרה למערך ההגנתי שלה. וברסה ניצלה את זה מהר, ככה גם היה הגול הראשון נגד ריאל, בקלאסיקו בסופר קופה. אז גם גבי הייתה לו מעורבות נהדרת בשער הזה, עם אלמנט של נחץ מגבה. ולגבי פדרי, אני ממש מסכים איתכם, ואני כל כך נהנה מהשחקן הזה, אבל אני לא רוצה לקלקל את החגיגה, אני רק רוצה להזכיר משהו. היו לו שתי, נקרא לזה, אפשר לקרוא לזה פדיחות. אחד נגד ריאל סוסיידד, ואחד אתמול אה, מול ויה ריאל, שהוא מוסר את הכדור אחורה קצת בחוסר לא אחריות. ובסופו של דבר, אנחנו לא נענשנו על זה מול ריאל סוסיידד, וגם לא נענשנו על זה אתמול מול ויה ריאל, אבל זה יכל אה, קצת להרוס את החגיגה. אז אם יש משהו שאני הייתי אומר שפדרי אה, צריך לשים לב אליו יותר, זה אה, להיות זה זהיר במסירות שלו אחורה. ונכון, אגב, yeah. uh, פרנקי דיום אתמול, uh, אפילו לא, לא נגענו בו, מצא את מקומו. בעצם הפציעה של בוסקץ הכניסה uh, אותו ישירות לעמדה שאולי בסופו של דבר העמדה שהכי מתאימה לו, uh, בעיקר בקבוצה כמו ברצלונה, שבה הקשר האחורי הוא uh, קשר אחורי uh, בודד, ולא uh, משחק עם מאוד קשר לידו. Uh, עשה עבודה מבריקה, וכמה שהיא מבריקה בעצם לא באמת ראו אותה, זאת אומרת... זה לא שהוא חילק בישולים מדהימים, זה לא שהוא כבש, הוא, הוא פשוט היה שם איפה שצריך, חטף, נתן, סידר, נתן את הפסים הקטנים. אממ, עבודה של קשר אחורי <ס opio> ברמות מיתולוגיות. ינון, עוד פעם ינון. כן, הוא שחק, עוד פעם, הנה אגב, אם אמרתי מקודם שהמערך הזה של צ'אבי, מוציא את המיטב מפדרי וגבי, אני חושב שהבן אדם שהכי מרוויח מהמערך הזה זה פרנקי דה יונג, שמשחק בדומה למה שהוא שיחק באייאקס, ואתה רואה את פרנקי דה דיונג, שכל כך התעקשו לקנות אותו, כי, כי הוא באמת עושה הכל במגרש. תענוג גדול ואיזה כיף שהוא נשאר. אגב, איזה טנק הוא, ובאמת, הוא לא משתמש בזה מספיק, ראינו אותו לוקח באיזה שלב כדור פחות או יותר מרחבה לרחבה. ממש, וואו, ווא. הוא כמעט עשה שם קורס טו קורס, זה היה נשלע, כמה שהוא טנק יעוז, הוא גם כל כך מהיר. הוא טנק, לא, הוא, לא, הוא לא בלדה ואין לו, לו טכניקה של רפיניה, אבל אה, הוא פשוט, הוא לוקח את הכדור ובמעברים קלים, פשוט עובר שחקנים, פורס לכיוונים אחרונים. אגב, רפיניה, אה, שוב, זה חוזר למקומות שנגענו בהם, ואנחנו תכף נתחיל לחבר את זה למען שזה סר אונייטד, שזה כבר אה, אתגר יותר גדול. הדריבלים לא עובדים לו, אני לא יודע אם שי, תעלה את הסטטיסטיקות שלו, אני לא יודע נראה כמה דריבלים מוצלחים היו לו, אני לא בטוח שהרבה מדי. אז אם ראינו שלפרנקי של... דה יונג היו שלושה, אז פה אנחנו מדברים על... תעזרו לי. שתיים משבע, לא להיט. שתיים משבע, עשרים ותשעה אחוז, זה, זה אגב, זה שניים, זה יפה בשבילו יחסית, זה המוצע שלו ברסלונה. 1.2 נדמה לי אמרנו בשידור הקודם וזה עדיין לא מספיק. שתיים שהיו במחצית השנייה, אם אתה זוכר היה לו לא דריבל על, ה... על האמצע. עכשיו, אבל <laughs> פעם אחרי חייב להיות לך, הוא נשלח שם למצבים שהוא נמצא בעצם בתוך, שוב, המערך העקום הזה, הוא זאת אומרת האלכסוני, הוא נמצא בעצם ב, במקום הכי רחוק על המגרש, לעתים מתופקד אפילו רחוק יותר מלבנדובסקי שחוזר אחורה לא מעט, ו... הוא נשלח בעצם, מקבל כדור ברחבה, שהוא צריך שם לעשות את הקסם הקטן, את ה... לעבור שחקן אחד ולייצר מצב לביתה או למסירה, וזה עדיין לא קורה לו. כן, זה עדיין, אני חושב שכאילו, במארג אתמול, הוא נתן עבודה מבחינה הגנתית, לחץ, נשף, בעט, שרד, כן. הוא פספס ברחבה, היה רפיניה המרוסס שאנחנו מכירים, אבל זה מה שיש לך כרגע, אין לך משהו יותר טוב בצד שמאל. אולי כשהוא יראה את לוק שואו, אולי כשהוא יראה את לוק שואו, הוא יזכר כמה טוב הוא היה ב... לוק שואו, לוק נושה, זה מצוין אגב, בתחום. כן, אפילו משחק בלם, טוב, עוד נגיע ל... אתמול שיחק בלם, אני רואה דירוג 4.2 בליגה האנגלית, אגב, אני פתוח על הדף הזה אצלי. לא פעם ראשונה שהוא משחק בלם. מתוך 5 ולא מתוך 10, כי אני רואה שהמצטיין במשחק היה רשפורד עם 4.6. אבל זה נכון שאנחנו נתונים למשחק הכי גדול של השבוע, אבל זה נכון שהמון המון תלוי באופן יר חמישי. ומה שהוא נתן נגד ויאריאל לא יספיק. <אז>, <אז, אז זהו, בואו נתחבר אז בואו נתחבר למאנצ'סט אונייטד. בעצם אה, ירדנו אה, לליגת האלופות, אה, ירדנו מליגת האלופות לליגה האירופית, דיברנו על זה קצת על לא עוול בכפו של צ'אבי לפחות, באמת אה, בלי הגנה, עם הגרלה נוראית, עם אה, חוסר מזל, עם נפט, עם שער לפה, שער לשם. ירדנו לליגה האירופית, והנה לא, לא הספקנו אה, להגיד אה, רפיניה או אנקטנאח. הנה אנחנו מקבלים קבוצה שנראית שייכת לליגת האלופות ביכולת של העונה. קבוצה מצמרת הליגה האנגלית, קבוצה שמאז שהיא זרקה שחקן שלא נזכיר את שמו, נראה שהיא פורחת ונהנה. קבוצה צעירה, קבוצה אתלטית, קבוצה שולטת בכדור יפה, כמו שמאמנים מולדים אוהבים. זוכרת איחד טבילת אש לא קלה. לא לנו, אולי גם לא להם. חודשיים וחצי אחורה, הוגרלנו מול יונייטד, היה לפני המונדיאל, אמרנו, זה 50-50, אבל בוא נראה גם, אתה יודע, יש עוד הרבה זמן עד, עד ההתמודדות, ווואלה, אני עדיין אומר את זה, זה שקול. הקבוצ... אני עדיין אומר שיש גר... הרבה זמן עד ההתמודדות, אני <laughs> <laughs> אחזוק לא... לא עליך בעניין הזה. שתי, שתי הקבוצות מגיעות במצב דומה, אוקיי? Okay? קודם כל, ברמת המומנטום. יונייטד לא הפסידו מתחילת נובמבר, בסדר? Ee, בטח לא מאז החזרה uh, מהמונדיאל, uh, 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 וגם ברסה במומנטום נפלא. אז קודם כל ברמת המומנטום, שתי הקבוצות נמצאות במומנטום מצוין. הלאה, הסגלים למשחק. Uh, גם פה יש דמיון רב, כי uh, אצל ברסה זה דנבלה שלא ישחק. וביונייטד, אנטוני, אה, אנטוני, אנטוני ומרסיאל, שהם גם מתופקדים כקיצוניים כביכול במערך של, אה, שמשחק איתו אה, אה, תנח. שהוא... שחקני אגף, אה, אגף מובהקים בעצם. הוא אוהב לשחק 4-2-3-1, לפעמים גם 4-3-3, אבל רוב המשחקים שלו היה את זה 4-2-3-1, שבאגף ימי אנטוני אה, הוא זה ש... מתועדף שם בדרך כלל, והוא לא ישחק. אז גם, לא סופי זה לא סופר. טוב, זה לא סופר. הם צריכים לעבור את מבחן כשירות. אבל... אתה זוכר, אגב, איך קוראים למי שמחליף אותו באגף ימין. שמה? מי שמחליף אותו באגף ימין במערך הזה של 4, 2, 3, 1. יש כמה אפשרויות. יש כמה אפשרויות. אתמול במשחק מול לידס, נכון? מול לידס? כן. לא טועה? כן. סמלי, מול לידס, של רפיניה. החליף אותו ג'יידן סנצ'ו. היה מצוין, שיחק טוב, שחקן מהיר, שחקן עם שליטה, זה. לא הוציא עד עכשיו את המרב מהתמון, מהנצ'סטרד, מהי פצוע. אבל תן לך להחזיר אותו לחיים בחודשיים, שלושה האחרונים. לפנייה, סנצ'ו חזר לפציעה עכשיו. יוס, שלושה. זה לא משחק, זה לא משחק מזה המון זמן. סליחה, סליחה, אני מתכוון, לא היה טוב במה שרונייטד בכללי. נכון, יש הרבה של אוהדי יונייטד על ג'ייטמסטר. ופתאום עכשיו נראה שהוא מתחבר לו. מחברים לו דברים, כי כישרון תמיד היה שם. הוא עדיין מאוד צעיר, גם, שחקן צעיר, צריך לזכור, הוא לא מבוגר. רק כדי להשלים את מה שהתחלתי להגיד על הדמיון שאנחנו מגיעים, אז גם העובדה שלנו, עוגן בקישור לא משחק כמו בוסקץ, אז עוגן בקישור של יונייטד גם לא משחק, שזה אריקסן. אז גם ברמת המומנטום וגם ברמת הסגל שעומד לרשות המאמן במשחק, יש המון דמיון. עוד נקודה מעניינת בעיניי, שיכול להיות, תכריע את ההתמודדות הזאתי, ראשפורד, בכושר מדהים. הוא כבר כבש 20 שערים מהעונה. הוא עונה בסוליים, אגב. הוא נראה מצוין. Uh, ואתה הזכרת, היהוז, זה נכתב אצלנו בעמוד, שיש שש, יש, uh, uh, התלבטות האם יכול מאוד להיות שראוחו הולך לפתוח לצד um, ימין, כדי uh, לנסות לבנום את, uh, את ההתקפות מצד שמאל של רשוו. Um, אני רק רוצה להגיד שזה משהו שעבד מול uh, ויניסיוס מצוין, ואני חושב שזה ה-case uh, study כביכול. שמשתמשים בו כדי התקדים שמשתמשים בו כדי להגיד... למרות שהם לא הפרקנים דומים. בדיוק, זה מה ב... שאני רוצה לא, להגיד. ולא במשחק. והטכניקה של, של, של ויניסיוס, שהיא טובה יותר, כביכול, בדריבל, למרות שגם הדריבל שלו נשאר באיזשהו מקום מלוא. על מהירות, זה משהו שהראוכו כן התמודד איתו מאוד מאוד טוב. הראוכו גם הוא השחקן הגנה הכי מהיר בבאות שלונה, אולי חוץ מבלדה. <אז> אבל המהירות של רשפורד זה משהו אחר. זה לא, זה, זה, זה לא אותו שחקן כמו ויניסיס, אני לא אומר שהוא טוב יותר מווניסיס, אני אומר שהאופן שבו הוא תוקף זה שונה מווניסיס, וזה מבחן שונה עבור אה, הראוכו, שכמה שהוא מהיר, מרקוס רשפורד הוא אחד משלושת השחקנים הכי מהירים באירופה. קודם כל, רד אני חושב, הוא הרבה יותר חלוץ מאשר שחקן כנף. זאת אומרת, הוא, הוא סקורר בסופו של דבר. נכון שהוא מגיע מהכנף, אבל הוא סקורר. הוא שחקן עם המון ניסיון, צריך לזכור, הוא כבר, כמה שהוא צעיר, הוא המון המון שנים בליגה האנגלית, הוא התחיל את הכביש 17-18. הוא יודע מה שהוא עושה, יש לו הרבה יותר ניסיון מערע גם ברמות האירופאיות הגבוהות וגם בכלל. הוא בעונת שיא, זכותו של תנף, ומסיבות אחרות, גם הוא. ונגיד את זה ישתחרר בעצם מהזמרה של רונלדו, ישתחרר, נפתח להם הזרם הזה. זאת האמת, אבל שי, זאת אומרת, זה בהחלט... אני לא רוצה להתקלט לך, אני פשוט כל הזמן... אתה נותן את הקטנות אתה שמח לראות את האהבה. מאחוריו, אגב, משחק חברו לצידו בעצם, שבמערך של 4-2-3-1 משחק וורנואר פננדס, שהוא שחקן ש... וורנואר פננדס הוא כביכול הקשר ההתקפי של... גם להרגיע, גם למצוא ולחזור. מצבים, אלא לעבור קווים. זה מעניין מאוד לא... באיזה הרכב תעלה אה... יונייטד. בק... בק... בקישור אנחנו יכולים לשער שקסמירו הולך לשחק, במיוחד לאור זה שהוא לא הולך לשחק במשחקים בליגה, זה בכלל מסדר לתנחקים, ככה הוא היה משחק. הוא, הוא... בעולת התקלמות מצוינת ביונייטד. אה... קשר נוסף שיהיה בשתיים האחוריים יותר ביחד עם, אה... עם אה... קסמירו, יכול להיות שזה יהיה פרד, שהוא בדרך כלל משחק, יכול להיות שזה יהיה הרכש החדש שלהם, סאביצר. גם אפשרות. שאתמול פתח וגם היה מצוין, כמו שאנחנו רואים פה ציון 7.8. סאביצר ישחק. יש שם איזה בעיה ביורוקרטית, זה מה שקראתי לאחרונה. שסאביצר יאללה לשחק? הוא לא ישחק. אה, הוא לא ישחק. בסדר, זה... איפה? איפה אתם? בדרך כלל משחק לצד קאסם ב-4, 2, 3, 1 הזה. סנצ'ו הוא זה שיותר מתאים לשחק בצד ימין, כי זו, זו העמדה שלו, כן? גרנצ'ו לא, לא משחק בצד הזה, אם כבר הוא משחק איפה שרשפורד משחק יותר לצד שמאל. וזה... וחורסט, זה החלוץ שלהם. וחורסט זה התשע שלהם, שהוא השאלה מברנדפורד, ובסופו של דבר... פותח כבר כמה משחקים, פחות. זה גם מפלג אתמול, כן. איך אתם רואים את ה, או את ה, את ה, בעצם את הנקודות חולשה של מרצ'סטה אונייטדה פה? אני, אני הולך אוטומטית... מספר חמש שם, כשאתה רואה איזה... אז אני אומר... אני לא, רוא... לא ישחק. <laughs> לא, אז חוק <שחוף laughs> בצד, אני הולך אוטומטית באמת להגנה שלהם, כלומר למרכז ההגנה, מרכז הגנה יחסית חלש ל, לרמות האלה בעיניי. שוער שיכול לתת יום מדהים וגם יכול לתת יום פחות טוב, כמו שאנחנו יודעים. ורן נח עכשיו נגד לידס, ויחזור על... ורן ישחק, אני מניח שגם ליסנדרו מרטינס, זה הצימות שמשחק יותר, אנא מרטיאז מושע. כן, הוא עם אדום, הוא לא ישחק, כן. הוא מושיע למשחק אחד או לשניים? משחק אחד. משחק אחד. לא מה, במשחק עלי, אולי זה יהיה לוק שוקה בלם, אולי זה יהיה לינדלוף? או מגוארד. לא נראה לי, לא נראה לי. זה באמת נורא הוא שואין. תשמע, הוא משחק, הנה עובדה, אתמול הוא שיחק. הוא לא היה חייב לשחק, הוא שיחק. דיור גדלות כנראה, אני לא יפתח אלא אם שי יפתר אותי ויגיד לי שגם וואל ביסאקה מושעה, אבל אני לא חושב. אז וואל ביסאקה... אם תרד טיפה במסך, אז ראו את זה. אז בעצם סבי מושעה קודם כל, אז הוא לא ישחק בדאות. מרטיני זה מושע, נקטומיני אנחנו יודעים שפצוע. הבעיה הבירוקרטית, כן. ואן דה ביק אה, אה, גם פצוע לכל העונה, אה, אריקסן פצוע עכשיו, אה, ואנטוני, אה, ואנטוני מרסיאל פצועים. כאשר שי מדבר על זה שאנטוני בעצם אה, על בדיקת כשירות ברגע האחרון, אבל בעצם לא שיחק במשחק שניים האחרונים, אז כך שבעצם... אה, אם יחזור את שזה לוק שוק בצד שמאל, וואן ביסקה בצד ימין, ובמרכז ההגנה ורק, ולינדלוף. אבל יכול להיות שהוא יעדיף לפתוח עם לוק שוק כבלם, על בסיס מה שהיה מולי. אז אני רוצה להחזיר אתכם בעניין הזה, בעצם כי אנחנו מחפשים את נקודת התורפה, ואנחנו עולים בעצם למשחק ראשון, משחק בית, שזה מאוד מאוד טריקי, כי אתה אף פעם לא יודע כמה אתה צריך ללחוץ על הגז ומתי. גם בהנחה שיש לך משחק טוב, אתה... ב-2-0 נניח, הלוואי, אתה לא יודע אם להסתגר או לצאת קדימה, כי אתה לא יודע מה תצטרך בנושא הקבא. אנחנו בעצם הסתכלנו על צ'אבי, הסתכלתי עליו אתמול, הוא מיעט להחליף אתמול, לקח לו הרבה זמן גם להחליף, והסיבה האמיתית שהוא מיעט להחליף זה כי לא היה לו כל כך את מי לשים, ולא היה אף שחקן שהוא סומך על הספסל. אולי למעט מרקו סלונסו, שלא היה רלוונטי לנושא הזה אתמול, וגם חזר מאבל על אבא שלו. אז מה מה התוכנית של צ'אבי בעיקר מבחינה התקפית מול הקבוצה הזאת? כי הגנתית זה די פשוט, ובסך הכל הסגל מאוד מאוד יציב בנושא הזה. קח את זה, טוב. אני חושב שאנחנו... אני... אני אופתע אם, אם זה יהיה שונה ממה שאנחנו ראינו במשחקים האחרונים. אני חושב שההרכב שפתח במשחק האחרון, זה דומה מאוד להרכב שהולך לפתוח. לא יודע אם אלבה או בלדה ישחקו, אבל בגדול זה הולך להיות ההרכב של ברסה. ברמת הפיצוח של, ה, של ההגנה, אז אתה אומר שזה לא הגנה טופ אירופה, מנצ'סטר יונייטד. על נוואי ואתה צודק, אני לא יודע להגיד את זה. וזה משחק סופר מעניין כדי לבחון את, את הרמה של ברסה, אבל עוד פעם, החילופי מקום של גבי את פדרי, הקרבה שלהם ללבנדובסקי, שבסופו של דבר השלושה האלה, זה בחלק הקדמי, בשליש האחרון של המגרש, זה החבר'ה עם יותר כישרון. כל הכבוד לרפיניה שיש המון כישרון, כרגע הוא לא בא לידי ביטוי, בוא נגיד כישרון שבא לידי ביטוי, אז זה משלושתם. אותן אני... תבניות התקפיות, אני לא, אני לא חושב שתהיה פה הפתעה גדולה לא מהצד של צ'אבי. גם אתם חושבים, אגב, אפרופו, בעצם ענית, אבל בכל זאת, שאל גם אותך, שי, שצ'אבי ינסה אולי כן להפתיע עם אנס סופטי בהרכב, עם תורס, עם, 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 עם איזושהי אה, הסתכלות אחרת על, על משחק אגפים יותר אה, מסיבי מול יונייטד? אה, אני לא חושב שהוא ינסה להפתיע, אני חושב שמשהו ממש ממש אוהב במערך הזה ספציפית זה הלחץ הגבוה. נגד גריאל היו 32 חטיפות בחצי המגרש של גריאל, זה נתון משוגע. אני בחצי מהם של ידידנו דה יונג, יותר מחצי. פנקי, כן, זה הטוטל חטיפות שלו, אבל בחלק העליון היו לנו 32 בערך, וזה מה שבאס תנסה במשחק הזה, היא תנסה להפעיל לחץ גבוה מאוד על מנצ'סטל מונייטד, בתקווה שהלחץ הגבוה הזה יוביל לטעויות, ומשם... בתקווה רפיניה לבנובסקי, פטרי וגבי יוכלו לנצל את זה. אני לא חושב שבמצב ביטחון נוכחי עכשיו של פרן או של אנסופטי, אתה תזרוק אותם לשמיגת גמר, לא שמיני גמר, לפני השמיני גמר של הליגה, הוא די, משחק גדול. לא בטח שהם רוצים לפתוח אפילו. אגב, בוא נניח שהם לא יפתחו, עדיין אנחנו נותנים אותם מהספסל. ושוב, אני רוצה שתתחברו למבט האומלל הזה שצ'אבי שיגר לספסל, בין אם הוא שיגר אותו באמת, או בין אם הוא שיגר אותו מטאפורית. וזו הדקה ה-70-80, שאתה מסתכל אחורה ואתה מבקר לי את מי להכניס. כאילו, זה מה שיש. אין עוד אין במילותיו של שלמה ארצי זה מה ששאר בה. <laughs> <laughs> uh, זה מה שנשאר, אבל בעצם זה, זה לא מאפשר uh, בעצם לא מאפשר לצ'אבי לשב, שום ספסל מה, שום שפן מהספסל. הימים שאובי מייאנג היה נכנס ומשנה משחקים, אני כבר לא מדבר על תקופות, uh, על שחקנים יותר גדולים מאובי מייאנג שהיו נכנסים ומשנים משחקים. Uh, בעצם אין לנו את הלוקסוס הזה בכלל. לא דמבלה מהספסל ולא רפיניה מהספסל בתקופה שדמבלה פתח ולא אנסורפתי בתקופות שכן הלך לו. לא. Uh, בכלל, אני רוצה לשאול אתכם על אנסורפתי, לדבר עליו, כי יש, uh, יש ציטוט uh, מפורסם מספר של המינגווי ששואלים מהמר שירד מנכסיו, איך, איך הוא איבד את נכסיו, אז הוא אומר בהתחלה לאט לאט ואז בבת אחת. ונזכרתי בזה חשבתי על אנסורפתי כי... בסדר, הוא לא בעונה כל כך טובה, למרות שהיו לו כמה... כמה הבלחות יפות, וכמה שישה שערים בעונה בסופו של דבר, אבל פתאום הרגשתי ששבוע שעבר, כאילו, בבת אחת זה קרה, וזהו. והבן אדם איבד את כל מניותיו סופית, ואני לא יודע בכלל אם עתידו יהיה במועדון, מה שבעיניי מאוד עצוב, אבל יש דיבורים די רציניים על זה, ואפשר לראות אותם כבר פה בתחתית המסך, בתור הכותרת הראשונה של ברצלונה, שבחרו לשים באתר. איך אתם רואים את מצבו המנטלי, אני כבר לא מדבר פיזי, של אנס פאטי? לא שונה איך שאתה תיארת אותו. כרגע לא במצב טוב. אבל אתה יודע, אנחנו וגם התקשורת, כן? התקשורת הממוסדת יותר, יכולים להגזים. כל מה שאנחנו נגיד זה נכון, אבל... בינו לבין צ'אבי, אני מאמין שיש עדיין את הרצון שהוא כן יצליח וישגשג במועדון. וצ'אבי נותן לו את הקרדיט הזה עד סוף העונה הזאת, לדעתי לפחות, גם לא יהיה שום שינוי עד סוף העונה, כי החלון כבר נסגר. גם אין לו ברירה, זה מה שיש לו על הספסח, כאילו. אתה ראית את פירנטו רוס מקבל, אנחנו דיברנו על זה בפודקאסט לפני, ושאלת את השאלה הזאת, אז מה עושים עם פירנטו רוס ועם אנסופטי, מה, אני ה... אמרתי לך, לדעתי, סטטוס קרו הם יפשו... אבל להבדיל... לנסות להרים את עצמו. טוב, להבדיל ביניהם, כי מצד אחד יש לנו את פרנט הורס, שהוא באמת, הוא אכזבה אדירה כמעט מהרגע שהוא הגיע, ומתחילת השנה נראה בכלל לא רלוונטי לכלום, גם לא במונדיאל, והפרעתי שהוא כן יש לו ניצוצות וכן חזר מפציעה קשה. אונסור, אונסור. סרט שיר. היו לו ניצוצות, יא עוז. היו לו ניצוצות והיו לו רגעים יפים. אין לו כבר תקופה. אני חושב שבדומה לפרנד דורס, הוא ימשיך לקבל הזדמנויות קצובות בהתאם למה שצ'אבי יכול להרשות לעצמו כרגע. מה לעשות? שמונה נקודות או אחד עשרה עכשיו ממשחק חסר לריאל לפורט טור, אבל זה לא מבטיח שום דבר, זה לא בכיס שלנו או משהו. יש המון משחקים לשחק. והם יקבלו את ההזדמנויות שלהם, כמו במשחק הבא שיש לברצלונה בליגה, מול קאדיס, שזה אחלה. ואם אתה רוצה עוד דבר שאפשר לעשות מול קאדיס, אגב, ועוד בן אדם שלא משחק הרבה, אז... אה, אריק, אני חשבתי דווקא שזה יכול להיות נחמד להלאה, עם פוסקץ פצוע עכשיו, אז לשים את אריק לתת את הניסיון הזה שאנחנו מדברים עליו. שימו אותו כשאנחנו עוברים מול קאדיס. בואו נראה מה יצא מזה. אנחנו הרבה זמן מדברים על זה, אם כי צריך לזכור, קאדיס זה לא כל הכבוד הנדרש, זה לא מכבי קביליו. זה לא איזה אלצ'ה. לא, קאדיס בסוף זה קבוצה שהיא בעל הליגה הספרדית, יותר טובה, פחות טובה. היא עדיין קבוצה שיודעת לשחק כדורגל. לא, בסדר גמור, אבל אני עדיין חושב שאלו המשחקים שברסה יכולה להרשות לעצמה לעשות. את הדברים האלה, לתת דגות יותר לפרנטורס, לאזופתי, אה, אגב, זה גם טוב לתת לשחקנים קצת מנוחה מדי פעם, אה, זה בסדר, לעשות איזה שהם שינויים, זה, זה יהיה מוריד זה מהמתח. זה משחק אה, של רוטציות, אה, לא רוטציה יותר רגרסיה קשה אחורי. אה, אוקיי, לא, זה, זה הספקולציה ו... ורצון שלי, באופן שלנו נראה לי גם, ש... שיהיה מסקרן לראות את זה. אה, עם... הנקדות הקטנה לגבי הלו"ז של ברסה מעבר, אז יש לו את... לשחק מול אתלטיקו ומול ריאל בבית, שאלה המשחקים ה... מול הקבוצות יותר בצמרת. מעבר לזה, הצפיפות של המשחקים והסמיכות שלהם אחד לשני תלוי אם באמת ברצלונה תצליח לעבור את מנג'סטר יונייטד, כי אז יש עוד מסגרת להתחרות בה על בסיס כמעט דו-שבועי. כמעט וזה חוזר, חוזר לשאלה ששאלתי שבוע שעבר, או לפני שבוע, נדמה לי שבוע שעבר, על מה מוותרים אם בכלל משלושת המפעלים האלה, וכולנו הגענו להבנה שעל האליפות בוודאי לא מוותרים, וגביע, היות ואוגרנו מול ריאל, אז זה כבר עניין של כבוד ובוודאי שלא מוותרי, ונשארת עם הליגה האירופית ששווה הרבה כסף, אז גם עליה לא מוותרים, וזה גם פרסטיז'ה, ולכן בעצם צ'אבי מגיע לישורת האחרונה הזאת של העונה. עם עוד פלוס, מינוס, 25 משחקים עד סוף העונה, הלוואי, אה, פחות או יותר. אנחנו אה, שלושה שבועות עכשיו שיש לנו שבוע זה את יונייטד, שבוע הבא את יונייטד, ושבוע אחריו את ריאל. מנרגש. ושוב, שצ'אבי מגיע למעשה ללא ספסל בכלל. כאשר המצב קצת משתפר, אם, אם חוזרים בוסקץ ודמבלה, אז קצת, בכל זאת, אה, יכול להיות שדמבלה עולה מהספסל, או רפיני עולה מהספסל, או משהו כזה, אז... עוד יש לך איזה שחקן טרי שיכול לעשות שינוי. אמרו לך דמבלה, זה ארוך יותר ממה שחשבנו מלכתחילה. באסה. כנראה עם צמאות הסרק. זה השם של קלטת הסקס שלך, כמו שהוא אומר בברוקלין 99. וכן, הייתי חייב. האמת שאצל שחקן חלש פיזית כמו דמבלה, זה לא מפתיע, אתם יודעים, יש סוג של שחקן, הרוחו הוא סוג של שחקן שחוזר מוקדם מפסיעות, מהצפוי. אדם הוא שחקן שחוזר מאוחר מהצפוי, אז אני לא כל כך מתפלא אם הוא יצטרך עוד, למרות שדיברתי עם חבר שלי, הפיזוטרפיסט של הפועל ירושלים, כדורסל, ינאי ברק, הוא מדבר על פציעה שרירית יחסית פשוטה, הוא אומר שבקרע ברבות גבוהות שיותר אתה לא יורד בהליכה מהמגרש, אז זה בוודאות לא מה שקרה, אבל שוב אנחנו מדברים על דם הוא לא ידוע בכוח הסיבולת וכוח הרצון ה... המיתולוגי שלו. חברים, אנחנו מתקדמים לכיוון שאלות מהקהל, אלא אם יש לכם עוד מה להוסיף בעניין תן אח ושחקניו, ובמידה ולא, אז שאלות מהקהל. אין שאלות מהקהל. אין שאלות מהקהל, אז אולי לא נתקדם לשאלות מהקהל. אז שוב, נעשה... נס... הייתם קהל נפלא. הייתם קהל מצוין. <laughs> לא שאלתם שאלות, קיבלתם את כל התשובות. <laughs> יום חמישי, עשר בלילה, שעון ישראל? שבע ארבעים וחמש. אה, נכון, כתוב, שבע ארבעים. לא, אבל זה שעון ישראל או זה שעון ספרד? ספרד, ישראל. ספרד, ישראל. אז שעון ישראל. אז שבע ארבעים, שבע ארבעים וחמש. יאו, זה לא מחובר עדיין לסצנה של הליגה האירופית. אני משתדל גם שלא להתחבר, אני לא רוצה להיות מחובר ל... רינאו, צודק. שי מנסה לזכור איזה הרכב היה לנו עם הקודמים. לא לכולם אנחנו מתגעגעים פה, למשל לא למערכה הגנתי. רק לחשוב על ראשפורד פה, חורש מול פיקה, אז זו תחושה מאוד מאוד לא טובה וכל מיני... היי, מסי, הייתה לנו שאני עם צמד מחוץ לרחבה, אחד באשמת נחייה, אבל אחד פשוט חבל, אז מה, ספסף שם את אשלי יאנג? אני חושב שהיה קובעה של רשפורט בהתחלה, ואז מסי השתלט על המשחק. וכמובן, שער של קוטיניו, תשימו לב, זה אירוע נדיר. היה גם המשחק שקוטיניו התחיל את הריב הגדול שלו עם אוהדי ברסה, שהוא עשה ככה עם האוזניים. בדיוק. את הסלאמפ. לא עכשיו. אגב, כשחשבתי על אנצרופטי ומה שקורה איתו, אז זה קצת... קצת הזכיר לי קוטיניה, שגם היה און, אין אוף טוב, לא טוב, פתאום יום אחד, ביום הזה כפי שתיארת, כאילו הוא איבד את כל מיניותיו, כאילו הוא קם בבוקר והמדדים אדומים. אה, אני מתפלל שזה לא יקרה לאנסו שי, אה, ובוודאי לא לאנסו פאטי, אה, מתגעגעים פה למסי כמובן. אה, יום ראשון אחרי זה, משחק הליגה? כן, קאדיס ביום ראשון. גדיס ביום ראשון, אתה נשאר שי למשחק? נשאר. נשאר? אתה חי טוב, תאמין לי. למה לא? דאבל-הדר. סטטיסטיקות שאנחנו לא ראינו הרבה מאוד זמן. שש משמונה, קצת יותר טוב משתיים משבע. בסדר. קצת יותר טוב. אגב, אם שמתם לב מה שבלטתי בנושא של רפיניה, כמעט באתי להגיד קייפריניה, זה מראה שאני צמא. אז של רפיניה זה שכל הקורסים שלו אתמול לא צלחו. נדמה לי אפס משלוש, וגם לא הלונג פאסס שלו. וזה שוב אומר, לדעתי הוא, משתפר לו הביטחון, אבל משהו עוד לא השתחרר לא שם אצלו. אנחנו בעדו, אנחנו נשמח בשמחתו. אנחנו מאוד נשמח בשמחתו. איפה הימים האלה? אגב, שאנחנו נותנים 4-0 למנצ'סטר, 1-0 בחוץ, 3-0 בבית, בסוף קבוצה שהייתה צריכה לקחת צ'מפיונס, uh, uh, וזה כבר, uh, כבר היסטוריה. תן לי שאני רוצה להבקיע על זה שאנחנו עושים 1-0, תן לי את זה, מספיק טוב לי. זה נכון. חברים יקרים, אני לא רוצה להגיע עם 1-0 לאלטראפור. אתה לא רוצה. לא, גם באגריגייט, 1-0 בכל ה... אגב, מזכיר לכם שאין אגריגייט יותר. זאת אומרת, אין משמעות שני חוץ, אין משמעות יותר זה, אם 2-0, גם 3-1, טוב באותה מידה. אז uh, כדאי לזכור. ולכן, לכן, אגב, אני חושב שבבית כדאי ללכת על משחק התקפי ככל האפשר. בוודאי שאנחנו די סומכים על ההגנה שלנו, uh, שיודעים לעשות את העבודה לא רע. אני רק אגיד שכל התחרות הזאת, המסגרת הזאת של הליגה האירופית, מן הסתם לא בדיוק uh, מרעידה אותנו, לא מרגשת אותנו במיוחד. Uh, אבל צריך להבין שברסה זקוקה לה ברמה הכלכלית בעיקר. וש... ולכן זה כן חשוב מאוד, אולי לא ליוקרה, אולי לא ל... זה כן גם מסגרת אירופאית, זה, זה תורם לשחקנים הצעירים שאנחנו, שיש לנו בהרכב ניסיון במסגרות אירופאיות, מנצ'סון יונייטד, ולקבוצה ששנה הבאה גם תהיה בליגת אלופות, אז עם כמה שהטייטל של הליגה האירופית לא מרגש, התרומה לארנק המדנדל של ברסה היא חשובה מאוד. אז כן, אנחנו שואפים, וגם אני חושב שבסדרונות של המועדון מביאים את זה לשחקנים ולצוות המקצועי, כמה זה חשוב שהם שיהיה כמה שיותר. אני חושב, אגב, שברצלונה נגד מה מנגסטה אונייטד תמיד ירגש, לא משנה באיזה מפעל. קבוצה שלקחנו על הראש של השניים, שלושת הצ'מפיונס האחרונים שלנו, אי אפשר שלא להתרגש מפגישה של צמד הענקיות האלה, גם ששתיהן לא בסטיאן. אני מתרגש, גם אם זה ליגה אורפת, אני מתרגש. אני מסכים, אני, אני חושב שזה מפגש אדיר, זה גם, היה גם מפגש חובבי כדורגל באירופה, הם מחכים לו, גם שזה, זה לא משנה, גם זה היה בסקייפט ביה הטוטו זה מפגש מרגש, חשוב, מעניין, ויש הרבה על, על הכף. אני לא יודע, הייתי שזה... איזה משהו מצחיק, ראיתי אה... תמונה של אה, שואר פניקס ואנזו פרננדס, וכתבו על זה. תקשיבו, השניים האלה הולכים לעשות צרות לקארבך שנה הבאה בליגה האירופית. אני לא יודע, בנימה, יונייטד, זה לא ברמה של נגיד של צ'לסי, שתמיד זוכרים את זה לדם רע, אבל יש יריבות, כן? ואני חושב שאנחנו כאילו מהצד היותר מוצלח לפחות בשנים האחרונות, לפי הסטטיסטיקה גם. ואני חושב שיש איזה ריזנט מסוים אצל אוהדי מנצ'סטר יונייטד כלפי מרצאון. מצד שני, בני אוהדי מנצ'סטר יונייטד הקמפנות תמיד יהיה זכור לטובה. Yeah. Uh, זה נכון, ושוב נזכיר גם, מנצ'סטר יונייטד חזרה בעצם לעניינים עם הניצחון עלינו בגביע המחזיקות, זה uh, היה 89 או 90 בגמר, ואנחנו חזרנו ובגדול התחלנו את העידן המטורף עם הניצחונות על מנצ'סטר יונייטד. בגמר, שני הגמרים של פק, אז אי אפשר לשכוח את זה, ושוב, יש, יש היסטוריה יפה בין המועדונים, ובאמת שני מועדונים מהגדולים באירופה, וזה תמיד כיף לראות. חבל, שבמסגרת הזאת, אבל זה מה שיש. חברים יקרים, בשלב הזה נגיד תודה לכם, שהסתכלתם על הפרצופים היפים שלנו עד עכשיו. ולא רק שמעתם, אז תודה למאזינים ולצופים. על הסטטיסטיקות, לא אנחנו. תודה למשה קשטן, שי, על הסטטיסטיקות. אטאנה וואבי. רגע, רגע, מי הייתה הסטטיסטיקאית של יורמה ארבל? לא, שוש, שוש... שושלוני. שושלוני. לא שושתתה. לא שושתרי, שושלוני, אבל אתה, אתה. שושתרי חילקה פרסים מדהימים בפיצוחים, משהו אחר. יותר נתפס לי כמו רכז המערכת משה קשטן על המספרים. ותום הוא רואה כתבנו ווילי ויליגר, שהביא לנו תוצאות הליגות הנמוכות. הוא המפיק המיתונוגיה, הטאבנה והאבי. תום אתה יכול לבחור... זה בחירה קשה, ממש בחירתה של סופי. האמת שזה אגדות, זה אגדות, זה אגדות. גם נתן נוואבי וגם משה קשטן? לא, מי הצעתי לך להיות כבר, אני כבר, תנאי לי. ווילי ויליגר, וילי ויליגר, כן, ויליגר. בין אוכליות הנמוכות. מה זה? זאת שעתונה? המשפחה הזאתי? משפחת תונה? אה, אה... אין לדעת, דעת, אין לה דעת. משפחתה ממשפחה ענפה, ואין לדעת אם זה גם המשפחה של אתונה. אז בוודאי מקרן, אני כמו מקמפנו הצנוע שהקמתי פה בסלון ביתי, מחזיר את השידור אליכם. תודה רבה, וויסקה ברסה. וויסקה בארסה, ביי ביי.